אנחנו בכ"ב תמוז, יום חמישי, היום שהבית מדרש של אליהו הוא איך אומרים, לא יהיה מחר, אז אנחנו נראה איזה בית מדרש יהיה, אבל שתדע דיברתי על גיליונות של שמריהו יורי רוטנברג והתקשרתי איתו כי אני מקדיש גם את השיעור הזה ליורצייט של מישהו בגיליון של יורי. איך קיבלתי את זה? התקשרתי אליו ושמעתי שהוא לא הגיש כל כך טוב והוא מרצה שם הוא יהיה בכותל בשבת, אבל לפני זה כמה ימים בלי הגיליון, אז זה לא היה, זה היה קשה לי, כי הגיליון של יורי זה זהב, זה באמת זהב, ואני אראה לכם היום, אבל אמרתי שאני אקדיש היום לרפואה שלמה, רב שמריהו שיהיה לו, וגם לזכות כל יום שהוא מביא לנו היום, אתם תשמעו עוד משהו נפלא, שהיורצייט של רבי שלמה הלוי מקרלין, השם יקמו דמו. למה? הוא נולד ב-1738 ונרצח באמצע תפילה 18 על ידי הקוזק הרוסי ביום כ"ב תמוז 1792. והחסידים ראו ברב שלמה שהוא כאילו המשך בן יוסף. למה הם, לפי המסורה, המשיח בן יוסף ירצח על ידי ארמילוס, והם חשבו שהקוזק הזה זה כמו ארמילוס שמרצה שם המשיח בן יוסף, אז אחרי זה המשיח בן דוד הוא ירצח את ארמילוס. אבל אנחנו לא על זה, אז הוא נקבר בלודמיר, והרב הוא היה ביחד עם ארון הגדול, זה ארון בן יעקב, שהוא היה הרבי קרלין הראשון, הוא היה מתלמידיו של רב דובר מגן ממזריץ'. אחרי שנפטר רבי אהרון, רב שלמה היה לראש חסידות קרלין, ובעצם לראש חסידות הליטא, ואמרו עליו שהוא הבשט הקטן. ב-1784 ישב בלודמיר שבוולוז'ין. עכשיו, הוא חינך את בן רבו, את רב אהרון, את רב אושר בן אהרון. רב אושר היה לאדמו"ר קרלין אחרי פטירת רב שלמה. אוקיי. ויש הנהגתו של רב Shlomo, who was the Karliner Rebbe, they wrote a sefer called Shema Shlomo, which talks about his habits. בפרסום בספר שלמה. כך היה אומר רב שלמה מקרלין, אני לדודי ודודי לי ראשי תיבות אלול. כן. עוד מעט. בסופי תיבות הן אות יוד. 4 מילים שבסוף כל אחת האות יוד. אני לדודי ודודי לי, the end of each word is a letter יוד. 4 יודים. הווה אומר שעיקר יקרים שאלו בסיכומו החסידי היסודי. The fundamental lesson is להיות יהודים, to be Jewish, יהודים שלמים, to be fully Jewish, יותר יהדות ויותר יהודים. זאת אומרת, היוד יוד הוא מלמד שאנחנו צריכים להוסיף את היידישקייט. ואני אמור שני דברים. הוא מביא בשם, בני יששכר הביא בשם רבי שלמה מקרלין, מדרש הקדוש ברוך הוא גזר של אליהו, שהוא המועל, של להיות נוכח בכל ברית. אז אליהו טען שמאחר
שמידתו קנאות, הוא לא יכול לסבול חטא ועוון. פן יהיה אבי הבן בעל עבירה ולא אוכל לסבול. והשיב לו הקדוש ברוך הוא, הנה אמחול לו עוונותיו. ואמר עוד, פן יהיה בעל הברית ואמור בעל עבירות. והשיב לו השם יתברך, אכפר להם גם כן. ואמר עוד, פן יהיה עומדים שם בעלי עבירות. והשיב השם יתברך, שיכפר כל העומדים בברית. לכאורה אפילו לא תשובה, ואם כן זה יותר אפילו מיום כיפור. ממש חזק. אז אני רציתי לזה עצמו זה משהו חשוב. מאוד מאוד עכשיו, חשוב. הוא סיכם, וזה בזכות עוד פעם של יורי, שמריהו, לפי מנהג סטולן קרלין, היום כ"ב תמוז אין לו בחשבון 21 ימי בין המצרים. כי בשבוע הזה בתמוז עד תשעה באב הם למעשה 22 ימים. ומברכים שחיון על פרי חדש, לפי חסידי קרלין. אומר שהיום זה נעלה כל"ג בעומר. למה? גם חל באותו יום השבוע. ל"ג בעומר יום חמישי, אז גם זה יום חמישי. אז אנחנו דרשנו הרבה זמן, אני רואה כמה זמן, חצי ישורה. אז זה. איפה היינו אתמול? היינו בפרק י"ב, מחנה ישראל. אנחנו למדנו את חשיבות התורה, ולמדנו את היומה, למד ה' עמד ב', את כל הגמרא שלומדים מהלל, שמי שטוען שהוא רשע ולא יכול, אז הלל היה לו כל מיני אתגרים והוא התגבר על זה, וגם על... לא על הלל, זה יוסף. יוסף היה מי שאומר שהוא רשע, יוסף הצדיק מחייב את הרשעים, והלל מחייב את העניים. זה למדנו ואפשר לחזור, ובזכות רב שמואל יש לך את הטקסט שהוא גם כן עשה בצ'אט. וכן נפסק ביודע, אפילו בעל ייסורים, even someone who is suffering, וזקן, גדול, and is real elderly, ועני, המחזיר על הפסחים, and is poor going from door to door, חייב לקבוע איתם לתלמוד תורה. Everyone listening to this chat, no matter how busy you are, you should, like now, if you daily listen to this Dvar Torah, that's kovea itim l'Torah, for you to listen to what the Chavetz Chaim. ואליהו עושה thumbs up. לקבוע איtim l'Torah Torah, כן נראה לי בתחילת פרק י"א. הוא אמר, כנזכר לעיל בתחילת פרק י"א, כמו שלמדנו כבר פרק י"א, אפשר לחזור על זה. Always good to review. ועניין הקביעות הוא שיקבע לו זמן ידוע לתורה, שלא לשנות הזמן אפילו הוא סבור להרוויח הרבה. Even if you think you're going to make a lot of money during that time, כמו שכתב הטור, אור חיים, מסימך קנ"ה, אם לא שהוא אנוס, ולא לחינם נמשלה התורה ללחם, דכתיב, and we always compare bread. You say, I got to make my bread. What's your bread? The bread is Torah, kaviyachol. ללחם, שנמשלה התורה ללחם, דכתיב, לכו, לחמו, בלחמי. Go and have your lechem with my lechem. And this is it's proverbial. Mishlei tet hey, chapter 9, pasuk hey. Lomar, lech geshem shelechem huso el alev, kamo shekatuv lechem levav enosh yisad. Tehillim is lechem levav enosh yisad. That lechem will make a person satisfied. Ve'im lo yochal lechem yom o yomayim nechlashi bo. That's why it says lechem levav enosh. Bread sustains the heart. So if you don't learn Torah, your heart is weakened. V'chos kenim lo yochal lechem shavua shalem nechlashi bo ma'od. If you don't eat bread physically for a whole week, you're surely going to be weakened. V'kashelo la'asig achar kach hakochot
she'avad al yedei zeh. And it's hard for you to retrieve the strength that you would have had, the physical strength that you lose by not eating. Kain mamash limud HaTorah. The same thing applies to limud HaTorah. Whoso ed et nefesh HaKadosha. Now, digest these words. These words are very important. The Chavetz Chaim uses his words specifically. He said, "A Torah whoso ed et nefesh HaKadosha." The Torah satisfies, satiates. You say Birchas Hamazon for the Torah, for the nefesh. Whoso ed nefesh HaKadosha. Sheyesh be'ish HaYisraeli. The nefesh that each Jew has, by learning Torah, you are like eating the bread and sustaining your soul. Ve'im lo yilmad ez yomim. And if you forsake the Torah for a few days, v'chol shkein shavua shalem. Just think, he's talking to the soldier, and he's talking to us, that if you don't learn even one day, or especially a whole week, nechleshet ad ma'od, you become very, very weak. Al kein tzorich lizayer adam ma'od. He warns you, like the rabbi, you have prescription, preventative medicine. Tzorich lizayer adam ma'od shelo levatel akviyut yom echad. That you should not stop learning even for one day. Im lo shehu anus, unless chas v'sholom there's an emergency. So I'm going to wish Eliyahu a Shabbat Shalom. I made that mistake of saying that to the chat, and Shmuel yelled at me, why don't we learn tomorrow? So bli neder, tomorrow we'll learn in another base of medrash. You should have a wonderful day, and you, Eliyahu, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, תודה רבה.